גאדג'ט טיים, התוכנית עם הגאדג'טים החדשים ביותר, בהנחיית בן ציון רנדי ומרום דודי. בוקר טוב לכל המאזינים, אתם נמצאים איתנו בגאדג'ט טיים, התוכנית שמרכזת את כל הפיתוחים הטכנולוגיים החדשים ביותר. לצידי באולפן נמצא בן ציון, אהלן בנצי. בוקר טוב, מרום. בוקר טוב, אז בוא תספר לנו באמת על מה אנחנו הולכים להתעסק היום. אז היום אנחנו נדבר על האוזניות האלחוטיות, כמו האיירפוד שאתם מכירים, אוזניות הבלוטוס, למה אנחנו בעצם צריכים אותם, מה מייחד את האוזניות האלה, שהם ללא לשום חוט שמסרבל אותם, נוחות וקלות לשימוש, אפשר להשתמש בהן לשמוע מוזיקה, לדבר בטלפון, תוך כדי ספורט, ריצה, ואין את ההפרעה של החוטים האלה שהכל מסורבל שם. אז האוזניות בעצם מתמקדות בחוויית המשתמש. האוזניות מתמשקות עם טלפון חכם באמצעות טכנולוגיית בלוטוס מתקדמת, וכך מאפשרות שמיעת מוזיקה, דחיית ומענה לשיחות, ואף שיחה עם עוזרת קולית כמו סירי, לדוגמת האייפון, ואפשר באמת למצוא אוזניות כאלה של כל היצרניות הכי גדולות, כמו שיומי, סמסונג ועוד. אז בעצם האוזניות האלחוטיות הושקו ב-2015, אבל כמו שאתם יודעים, כמו כל דבר היום בעולם הטכנולוגיה, רק מסוף 2016 שאפל הציגה את האיירפודס, הן נהפכו לפריט נחשק והמחירות שלהם תמכו ב-250% בשנה. בכמה? 250% בשנה. וואו, זה מטורף. אז אפשר להגיד ששם התחיל הטרנד להתפתח, ונעבור לשיר הראשון שלנו להיום. כן, השיר הראשון שלנו זה Never Go Back. I never go back, no, no, no. I never go back. I never go back. תודה שחזרתם אלינו, נמצאת איתנו שלם, הכתבת שלנו שיצא לשטח לבדוק מה חושבים על אוזניות ברחוב. דבר ראשון, בוקר טוב שלם. בוקר טוב. אז בואי תספרי לנו איך היה. טוב, אז אוזניות הן ללא ספק מוצר שכל סטודנט צריך, ובגלל זה היה מאוד מעניין לראות מה אתם הסטודנטים חושבים על זה. אפשר להגיד שהתוצאות מפתיעות במיוחד, בואו נראה. תנו לשטח לבדוק בעצם למה אנשים משתמשים באוזניות אלחוטיות. אם יש לך אוזניות אלחוטיות? כן, יש לי איירפודס. לא, ממש לא. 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 כן. לא. תשאל אותי למה? למה? זה סופר יקר, זה עולה איזה 800 שקל לאוזניה, ואנשים מגזימים וגם קונים שתי אוזניות, זה כאילו, מה, אני רוטשילד, אני באמת לא מצליחה להבין את זה. פשוט משתם ביום יום לספורט, לשמוע שירים ככה בפנן. נהיגה ולריצה. יש לי ספורט, מוזיקה, מחשב. ספורט, חדר כושר, ריצות שאני עושה במהלך היום. אני חושב בעיקר לספורט, שאני רץ, זה יותר נוח מאשר הדבר הארוך הזה, המסובך. נוח, אתה יודע, כל החוטים האלה שפעם היו בכיס והיו מסתבכים, באימון, בריצה, זה הרבה יותר נוח. האוזניות שמעופפות ואין לי מושג איך אני לא אאבד את זה תוך איזה חצי שעה את האוזניה הזאת, ומה זה שווה אוזניה רק אחת באוזן אחת. דבר שני, למה שאני אקנה איירפודס כשאין לי אייפון? יותר נוח והן לא מסתבכות לי בשיער, שזה פלוס מאוד חשוב. את חושבת שזה נהיה איזשהו סמל סטטוס וטרנד שאנשים קונים את זה? הם קונים את זה קודם כל כי זה טרנדי, אבל הם די נראים משוגעים כשהם משתמשים בזה. כן, לגמרי, רק בגלל שזה טרנד אנשים קונים את זה. יש בזה שם, אתה מבין? אז כאילו, זה נהיה סצנה, זה נהיה טרנד. לא, זה נוח, אחי. אין ספק שזה נוח. אנשים מוצאים כסף שלהם כדי שיהיה להם. כן, זה נהיה טרנד לאחרונה. זה נהיה כזה פוש כזה, דבר כזה שאתה סמל לסטטוס כזה. נצג כאילו איזה שהם אוכלוסיות, למי יש, למי אין. כמו שאתם יכולים לראות, בסופו של דבר הדעות חלוקות. יש כאלה שאוהבים את הנוחות של האוזניות, את העובדה שהם יכולים לעשות ספורט תוך כדי, ויש כאלה שלא מוכנים לשלם הרבה עבור מוצר שהוא בוא נדע באמת מותרות. אני חושב שזה ממש מתנסה להיות עם האוזניות האלה כל הזמן. אתה כל כך מנותק, מדבר עם עצמך. לפעמים צריך קצת לצאת מהבועה של עצמנו, לא ככה? שמה, אני יכול להבין מה אתה אומר, אבל בסופו של דבר, הנוחות זה מה שקובע. אם זה נוח, אז אחד משמעי יותר טוב. אנחנו כל הזמן מתקדמים ומחדשים ומנסים למצוא את המוצר הבא שיקה על החיים שלנו, ואין ספק שהאיירפודס עושים את החיים נוחים יותר. אז שלם, אנחנו מזמינים אותך להישאר איתנו, ובינתיים בואו נעבור לשיר הבא שלנו, ימים יפים של אביהו פנחסוב. היידה. טוב, אז שלם כתב את השטח שלנו עדיין איתנו, כדי להציג לנו סקרים לגבי השימוש באוזניות, אז שלם, הבמה שלך. השאלה הראשונה ששאלנו היא כמובן האם יש לך אוזניות אלחוטיות,
ואפשר לראות שפחות או יותר ההתפלגות היא חצי חצי עם יתרון קטן לאלה שאין להם, מה שבהחלט מראה על שימוש נרחב באוזניות. למרות המחיר היקר, נראה שיש הרבה אנשים שיש להם את האוזניות. אני חייב לשאול שאלה. כן. בן ציון, כן. יש לך אוזניות אלחוטיות? כן, אתה מכיר אותי, אני מת על הדברים האלה, אני חולה על הדברים האלה. שלם, תמשיכי, אתה עם השאלות שלך, תמשיכי. אז המשכנו לשאול את אותם אנשים שיש להם אוזניות אלחוטיות, מה התדירות של השימוש שלהם באוזניות, ואפשר לראות שרוב המשתמשים משתמשים בהם פחות משעה. מה שהגיוני לחלוטין, כי לא כל פעם שאנחנו פותחים את הטלפון, אנחנו נרצה לחבר את האוזניות ולהשתמש בהם, זה לא שימוש רציף. האמת שזה תוצאות קצת מפתיעות, חשבתי שמשתמשים באוזניות הרבה הרבה יותר. כן, יש בזה משהו קצת מפתיע. ועכשיו שאלנו מה עיקר השימוש באוזניות. אפשר לראות שרוב האנשים משתמשים באוזניות בעיקר למוזיקה, ולאחר מכן לספורט. אבל תראו, השימוש באוזניות הוא רחב, אז אני מניחה שאנשים שמשתמשים באוזניות לספורט ישתמשו בהן גם לשמוע מוזיקה. אני חייב להגיד, האוזניות האלה כל כך יקרות, שאם הייתי קונה אותן, הייתי משתמש בהן כל הזמן, והן לא היו יורדות עם האוזן. חד משמעית. אני מסכימה איתך. ולגבי השאלה, האם מדובר בטרנד חולף או שאוזניות אלחוטיות כאן כדי להישאר, אז 57% מכם חשבו שאוזניות אלחוטיות בהחלט כאן כדי להישאר. אין מה לעשות, חברים, זה העתיד. למה להסתרבל עם האוזניות האלה, להתחיל לפרק את הקשרים שהן מסתבכות בתיק? זה סתם לא נוח, עזבו אתכם. אין כמו האיירפודס. זה באמת ציוט. אבל בואו נעבור רגע לשאלה האחרונה, ובעיניי גם המעניינת ביותר, והיא, האם מי שמחזיק באוזניות אלחוטיות מודע לסכנות שיש בשימוש? יש לנו כאן 60% שלא מודעים לכך שזה כרוך גם בסכנות, שזה לדעתי נתון מדאיג. כן, אז מה בעצם הסכנות באוזניות אלחוטיות שאנחנו מתכוונים אליהם פה? יש בעצם הרבה חוקרים שטוענים שהאוזניות פולטות קרינה, והמיקום של האוזנייה בתעלת האוזן חושף אותה לקרינה הזאת, ויכול לגרום גם חס וחלילה לסרטן המוח. וואו. אז, כן, זה קצת... שמע, זה ממש מפחיד האמת. אין ספק. וואי, אז אנחנו נמשיך להתייחס לזה בהמשך, בינתיים. נודה לשלם שהייתה איתנו, תודה רבה על הסקר הנפלא. ונעבור לשיר הבא שלנו, Peace of Your Heart. איתנו על הקו נמצא אבירן ברז'יק, מפתח תוכנה. קודם כל תודה רבה שפינית לנו מהזמן שלך, בוקר טוב אבירן. בוקר טוב, שמח לעלות לשידור. ספר לנו ככה בקצרה על הקשר שלך לאוזניות האלחוטיות. הקטע שלי לאוזניות אלחוטיות? כן, איך אתה קשור לעניין, איך אתה... חוץ מזה שאני מעריץ גדול של הטכנולוגיה ואני משתמש בזה בעצמי ואני בא מעולם של הטכנולוגיה, כולם משתמשים באוזניות אלחוטיות, לא? זה דבר מאוד נפוץ, אתה מסתובב ברחוב, אתה רואה אנשים עם שני דברים בולטים להם האוזניים ומדברים עם עצמם. לגמרי, מקודם בתוכנית גם הזכרנו את המחקרים שאומרים שבאוזניות אלחוטיות יש יותר קרינה מאוזניות רגילות ויכולות להיות לזה ממש השלכות קשות. בתור מי שככה מכיר את הטכנולוגיה מבפנים, מה אתה אומר על הטענות האלה? אם יש מחקרים שנעשו שמוכיחים שאכן יש איזושהי קרינה שהיא יכולה ליצור איזושהי בעיה, אז הטכנולוגיה העתידית שתבוא היא תבוא כדי לפתור את הבעיות האלה. כרגע את האוזניות, לפי מה שאני יודע, מתקשרות אחת עם השנייה באמצעות טכנולוגיית בלוטות, שאנחנו משתמשים בה בעוד המון דברים אחרים, לא רק באוזניות. ולא הייתי מודע לאיזושהי בעיה של קרינה עד כה, אבל זה משהו שכנראה יחקרו אותו לדווח הארוך, וימצאו עבורו פתרונות כדי שנוכל להמשיך להשתמש באוזניות. הבנתי. הבנתי, אבירן. יש לי עוד שאלה, האמת, ככה לשאול אותך גם בתור מי שמשתמש במוצר וגם מי שמכיר קצת יותר את הפן הטכנולוגי והתחום של ההתפתחות. האם אתה חושב שזה טרנד חולף או כאן כדי להישאר? ואם כן, לאן אתה רואה את זה מתפתח? אתה חושב שיהיה עוד צעדים בתחום? אוקיי, אז זה כאן כדי להישאר זה בגדול. ועכשיו שכנס ה-CES שהתקיים בווגאס לא מזמן, שזה כנס של טכנולוגיה, שמתקיים בלאס וגאס מדי שנה, שהחברות הכי גדולות בעולם מגיעות ומשיגות חידושים טכנולוגיים, הציגו המון חידושים בתחום האוזניות. והמון חברות פולשות לתחום הזה ומנסות את מזלם שם. מה שכרגע מאוד בולט בעולם הזה של האוזניות האלחוטיות זה טכנולוגיה בשם ביטול רעשים אקטיבי. מה זה אומר ביטול רעשים אקטיבי? זה דרך טכנולוגית להתמודד עם רעשים בסביבה, כגון מכוניות שעוברות ברחוב, אנשים שמדברים מסביבך וכדומה. אז הדרך של האוזניות האלה, כיוון שהן לא מכסות את כל האוזן, הן יותר מתקשות לבטל רעשים בסביבה. אז הם פיתחו טכנולוגיה כלשהי שיודעת לנטר איזה רעשים מגיעים מתוך האוזניות, איזה רעשים מגיעים מסביב, והם פשוט מצליחים לבטל את הרעשים מסביב. אז זה כיוון אחד שעושים אליו. זה גם טוב, כי השמיעה תהיה יותר טובה, אבל זה גם קצת מסוכן, כי אלה שהולכים איתם ברחוב קבוע, יכולים ככה לא לשמוע רכבים, לא לשמוע רעשים בסביבה ולהיות לגמרי מנותקים.
כן, זה משהו שגם מאוד חוששים לגביו. מה יקרה? כרגע לא פתרו את זה ב-100%, עדיין אוזניות לא הביאו פתרון מלא לבעיה הזאת, כמו אוזניות שהן מעל האוזן ולא בתוך האוזן. ויש גם דברים מגניבים אחרים לגמרי, שיש להם אוזניות שהן מנטרות דופק ומודדות תאוצה, ככה שאתה עושה ספורט ונותנות לך נתונים על הפעילות שאתה מבצע, וזה מגניב. זה ממש מגניב ביותר. בוא נדבר רגע על המחיר הגבוה שלהם, מה הופך אותן לכל כך יקרות? יכול להיות שיש חברות בשוק שמוכרות, שכאילו שיהיה עוד חברות בשוק, המחירים ירדו? אוקיי, אז אני מאמין שבמקום שהמחירים ירדו, אנחנו נתחיל לראות סגמנטים של אוזניות שונות. חברות לואו-קוסט לעומת חברות יוקרה. נניח אפל שחררה לא מזמן את האיירפוד פרו במחיר של 1,200 שקל, שזה ממש ממש גבוה, ובמקביל חברות אחרות שהן מאוד ותיקות בסכום של האוזניות, כמו ג'אברה או ג'ייבירד, הם שמרו יחסית על המחירים הרגילים של 600-700 שקלים עבור הדגמים החדשים. יש גם חברות שהן לואו-קוסט, שמתמחות בייצור אוזניות במחירים מאוד נמוכים, פחות מ-200 שקל, אבל הן פחות מוכרות בשוק, וסביר מאוד שהמוצרים שהם מתאים יתאימו מאוד לקהל הרחב. אין באמת צורך להשקיע 1,200 שקל באוזניות, צריך לטפל בפחות מזה. אבל זה מה שאנחנו נראה, טרנדים לפי סגמנטים של מחירים. הבנתי, לסיכום, יש לך המלצות למאזינים שלנו, יש חברה או דגם שאתה יכול להגיד שהם יותר טובים, נגיד מה הדגם שאתה משתמש בו? אז אני משתמש באיירפוד של אפל, אבל זה ממש עניין של טעם ריח ותקציב. אז כפי שאמרתי, המחירים נעים החל מ-200 שקל עד 1,200, אז כל אחד תלוי התקציב שלו וה-use case שלו. אני מתאמן בחדר כושר, אני משתמש שם באוזניות, האוזניות של אפל לא נפלות לי מהאוזניים, ואין המון רעש בצורה שמפריעה לי, אז אני מאוד נהנה מהם. אבל אם מישהו עכשיו נוסע ברכבת, ויש המון רעש מסביב, או שהוא ברחוב הולך, ויש רעשי מכוניות, אז אולי עדיף אוזניות של סוני, שהן עושות עבודה יותר טובה בביצור רעשים. אז כל אחד והמקרה שהוא משתמש באוזניות עבורו. וואי, נתת פה המלצה ממש ממש טובה. אין ספק שהחכמנו, אין ספק. תודה רבה, אבירן, שיהיה לך אחלה יום. תודה רבה. תודה שפינית לנו מהזמן שלך. בכיף, שמחתי. טוב, אז ראינו שלאוזניות יש יתרונות וחסרונות בולטים בהחלט. סמל הסטטוס ויתרון הנוחות, לעומת המחיר הגבוה וההתבודדות כתוצאה מהשימוש. תשמע, בעיניי הנוחות מנצחת, זה פתרון אדיר שעוזר לך לקבל מהטלפון שלך יותר, שזה הדבר הכי חשוב היום בעולם, יותר קל לרוץ, יותר קל לשמוע שירים, יותר קל להתנייד. כן, אבל אתה יודע, לא לכולם יש 900 שקל עכשיו להשקיע באוזניות, בסופו של דבר זה מותרות. אנחנו כנראה עוד נמשיך להתווכח על זה, אבל בינתיים אנחנו רוצים להגיד לכם תודה רבה שהייתם איתנו, מקווים שלמדתם מזה הרבה, תודה רבה לפז הטכנאית שלנו, לליאור המפיק ולשלם כתבת השטח שלנו, ולמרום היקר ששידר לצידי. וגם לך, תודה בנצי היקר. הלכנו לקנות אוזניות, או שלא, נתראה.